הרבה שנים חיפשתי את הגרעין שיהיה הכי נדיר עם משמעות לשירות שלי. עכשיו זה הזמן לפתוח את היומן ולהכניס עמוק לתוך הראש שלי. הוא לא כמו כולם, זה מרגיש שסימן לבוא לסיירת, כי גדרה זה כאן מושבה בלגן, חמה ועוטפת, נמצאות פה כולם והכל פה מושלם, אי אפשר בלעדינו. אני מגדרה, גדרה, גדרה, מדריך מיוחד משגע, כל העולם יודע שאני מגדרה. הרבה תקנים, אנשים טובים ויש כאן קהילה, אז תבואו לגדרה, גרעין של אווירה. בכל שני עם עדן אלרועי, יש אותו ברקה, בדמתי כל שני וחמישי, שלישי משחקייה, אומר גד ומידה, גרעין אחד שיעיף לך את החיים. הוא לא כמו כולם, זה מרגיש שסימן לבוא לסיירת, כי גדרה זה כאן מושבה בלגן, חמה ועוטפת, נמצאות פה כולם והכל פה מושלם, אי אפשר בלעדינו. אני מגדרה, גדרה, גדרה, מדריך מיוחד משגע, כל העולם יודע שאני מגדרה. הרבה תקנים, אנשים טובים ויש כאן קהילה, אז תבואו לגדרה, גרעין של אווירה. מגוון של תקנים, תלמוד תורה, שלוות חב"ד והדרת גנים, קשת זהות עם מלא משמעות, יש גם מועדונית רק בגדרה.